שלום, אני יריב, מטפל במוזיקה ומטפל קוגניטיבי התנהגותי. אני רוצה לדבר איתכם היום על אלמנט חשוב במוזיקה, והוא אלמנט החוויה. המוזיקה בעצם, קודם כל היא חוויה, חוויה רגשית, חוויה קוגניטיבית וחוויה חושית. ומה שקורה זה הרבה פעמים שאפשר לדבר על דברים הרבה מאוד, אבל באמצעות המוזיקה אפשר לחוות אותם. ולמשל, מטופל שהוא חווה חוסר ביטחון או חוסר בספונטניות, וכשאנחנו מנגנים ביחד או כשהוא מנגן לבד, פתאום עולה פה התחושה הזאת של הספונטניות, פתאום הוא חווה חוויה של ביטחון, שהוא מעז לבטא את עצמו. פתאום הדבר הזה יכול לגרום אצלו למודעות לפער בין החוויה שלו במוזיקה ובין החוויה שלו ביום יום. זה לבד כבר נותן לו מוטיבציה מאוד גבוהה לעשות את השינוי. והשינוי מתבטא גם במודעות לפער וגם בעשייה המוזיקלית. למעשה, חוויה של ביטחון או חוויה של ספונטניות זו גם איזושהי חוויה שחווים בגוף. הרבה פעמים מי שאין לו את החוויה הזאת, בגלל שזאת חוויה חדשה, זו גם יכולה להיות חוויה מאיימת. ודרך המוזיקה, שהיא שפה לא מאיימת, חוויה לא מאיימת, אפשר לחוות את התחושה הזאת שוב ושוב ושוב, עד שבעצם מתרגלים להרגשה הזאת והיא כבר הופכת ללא מאיימת ומהנה. אז זאת הייתה דוגמה אחת מיני רבות, כיצד המוזיקה בטיפול יכולה לעזור לשנות את המוטיבציה, את המודעות ואת מצב הרוח. נתראה בסרטון הבא. להתראות.